בימים שלפני מלחמת הרומאים היה מחוז גרוביץ' ביתם של יותר מ-30,000 יהודים, אשר חיו ב-72 קהילות, בהן גדולות ומבוססות דוגמת דרוהוביץ', בוריסלב וסכוניצה, עם בתי כנסת, תלמודי תורה, גימנזיות, בתי ספר, תנועות נוער, ולצידן קהילות קטנות, בהן היה בקושי שטיבל או מניין לתפילה. בשלוש השנים בין כניסת הנאצים למחוז ב-30 ביוני 1941 והשחרור בידי הצבא האדום באוגוסט 1944, חוסלו 98% מן היהודים ופחות מ-600 שרדו את התופת. אליהם הצטרפו מאוחר יותר כמה מאות שחזרו ממחנות המוות ומבלו בברית המועצות. לזכרם ועילוי נשמותיהם של 30,000 יהודי המחוז ו-600 רבבות אלפי ישראל שנהרגו, נטבחו, נחנקו ונקברו חיים בידי מפלצות הצוררים. אנו מדליקים 6 נרות זיכרון, ובמסורת שכבר נשתרשה, הנרות יודלקו על ידי נציגים נאמנים של הקהל היקר יושב כאן, איש איש כשגריר קבוצתו. יעלה ויבוא נציג דרוהוביץ' מר אריה לונג וילנר. לונג נולד בדרוהוביץ' בשנת 1921, בן יחיד להוריו, אהרון וגמן מילרד וגניה לבית דרמן. היה פעיל בתנועת הנוער הציוני במסגרתה, השתתף במפגש הגדול של תנועה שנערך במקוצ'ין ב-1938, והספיק לסיים לימודיו התיכוניים ממש לפני פרוץ המלחמה. עם כיבוד שטרוהוביץ' על ידי הנאצים, הפכו לונג ואבי לעובדי כפייה. בסוף אוגוסט 1942 נתפסה אמו באקציה וגורשה אל מותה. ביוני 1943, עם חיסול גטו דרוהוביץ', לונג ואביו הובלו למחנה הריכוז פלאשוב, שם עמלו בעבודות פרך ועונו באכזריות. האב לא שרד את הזוועות. מפלאשוב נשלח לונג למטהאוזן ומאוחר יותר למחנה גוזנשטיין. במאי 1945 שוחרר על ידי חיילי הצבא האמריקאי, ובדצמבר אותה שנה הגיע למגנצה של איטליה, עלה על סיפון אוניית המפילים חנה סנש ומצא את דרכו לארץ. בשנת 1948 עלתה ארצה מי שלימים תהיה רעייתו איזבלה לבית רוזנבאום. לונג שירת בצבא במלחמת העצמאות, ואחר כך עבד שנים רבות בתפקידי ניהול באוצר, מס שבח ומס רכוש. לפני כעשור יצא לאור ספרו הקפיצה הגורלית, ובו מסופר קורותיו במלחמה. בנו, רון, הקרוי על שם אביו של לונג, אהרון, ערך את הספר. ללונג שני ילדים, 3 נכדים ושני נינים. נציגי בוריסלב הם ילדיו של זאב מאייר, זיכרונו לברכה, פרידה אנדר וראובן מאייר, נתנו לחיים ארוכים. זאב מאייר נולד בבוריסלב ב-1930, בתחילת המלחמה הסתתר עם הוריו ושני אחיו בעליית הגג של משפחה פולנית, ואחר כך נדדה משפחה בדרכים. אמו של זאב לא שרדה את התופת אחרי המלחמה. אחרי המלחמה הצטרף זאב לתנועת עליית הנוער בשנת 1947 על הארץ באונייה אקסודוס, הצטרף לצה"ל ולחם במלחמת השחרור. בארץ הקים משפחה ועבד בסניף החיפאי של העסק המשפחתי לטקסטיל, האחים מאייר. לאחר מכן עבד שנים רבות בנמל אילת, זאב נפטר השנה והותיר אחריו את ילדיו פרידה ולה 2 ילדים, ראובן ולה 3 ילדים ויצחק ולה בת. נציגת העיירות מחוז דרוהוביץ' היא הגברת סופיה אוהר מן העיירה הסבית. סופיה לבית ולדך נולדה בשנת 1924 בעיירה הסבית. הוריה עסקו בחקלאות, לסופיה היו 6 אחים ואחיות. בתקופת השואה עברה משפחתה טלטלות רבות, ואחיה הבכור לא שרד. סופיה נישאה ליוסף, יליד בוריסלב, שכל משפחתו פרט לבן הדוד ארנולד איסטרלד נספתה בשואה. בשנת 1957 עלו בני הזוג ארצה. כאן עבדה סופיה בחברת נסיעות עד יציאתה לגמלאות. לסופיה ובעלה יוסף 2 ילדים, 5 נכדים ו4 נינים. אנחנו מתכבדים להזמין עכשיו את נציג הדור הראשון, מר צבי אורנשטיין. צבי נולד בבוריסלב בשנת 1921, התגורר עם הוריו בדרוהוביץ'. אביו מולך היה רואה חשבון ולאמו קלרה היה עסק לגובלנים.
צבי עלה ארצה בדרכו בגיל 16, התחנך במקווה ישראל. הוריו ואחיו, יוזק, נספו בשואה. צבי עובד עד היום כיהלומן, וצבי ורעייתו בתיה שני בנים, שישה נכדים, 12 בנים. נציג הדור השני הוא מר זאב הנפלד. זאב נולד בארץ בשנת 1935 להורים יוצאי בוריסטר, שעלו ארצה שנתיים קודם לכן. אמו דבורה לבית דרפל לביא האריה. ממשפחתה הענפה של דבורה, הוריה, סביה ואחיה, רק אחותה הצעירה טונדה סבתה מן התופת. משפחת אביב אריה עלתה כולה ארצה בשלהי שנות ה-30 וניצלה זאב ערך בית הספר הטכנולוגי בבוסמת, שירת כטייס קרב בחיל האוויר, ובוגר הפקולטה להנדסת מכונות בטכניון. הוא ירש את מפעל המתכת המשפחתי ושימש מנהלו עד צאתו לגמלאות. לזאב שני ילדים וארבעה נכדים. שר המשפחה, צבי מילר, נולד בבוריסלב בשנת 1909. בזמן המלחמה היה בגטו קרקוב ובערי אורל ושרד, יחד עם אחיו שלמה ועוד שאר בני משפחתו לרבות ארבעה אחים ואחות נספו. הוא עלה ארצה בשנת 1950 והתיישב בעפולה, ניסה לתרצה לבית בליקנשטיין, אחי ילידת בוריסלב, שבצירוף מקרי מזעזע גם היא ואחותה פניה הן השרות היחידות למשפחתן הענפה. צבי עבד בעיריית עפולה ותרצה הייתה מנהלת חשבונות. ביתן שרה, מורה למתמטיקה, ניסה למשה פרייס ולזוג נולדו שלושה בנים, אודי, שילווה אותנו הערב בקטעי מוזיקה, גיא וניצן, בוגר אחד ממסעות השורשים שלנו, השומר עמנו קשר מאז, וישר יקריא את נר הזיכרון בשבילה. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, ומעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים. תודה שהגעתם. נפלא לראות פה את כולם. אנחנו מודים לכל אלה שהגיעו מקצווי ארץ. אנחנו נתחיל בברכות לאריכות ימים לנשק שפר שלנו, שחגג את יום הולדת המאה שלו. אנחנו מברכים את עירית רוזין עובר שהגיעה מלוס אנג'לס, ואנחנו מברכים את מרצל דבוי שהגיעה מפתורה, ואת מר גורל, לשא גורל, שהגיע ממרחביה, ואת ידידינו החדשים שהגיעו מכרמיאל, ואת כולנו, תודה שהגעתם. ואני רוצה לבקש ולהמריץ כל אחד ואחד, אני מבקשת, אנא הסתכלו מה המתחברויות של היבון שלנו, אתם מתחברים אליו ויכולים ליהנות ממנו. עיקר האתר מדבר על תולדות העיירות שלנו, על החיים, על האנשים המופלאים שפעלו שם. הסתכלו, היכנסו, ראש הדרך המוכר, העצוב, לזכור ולא לשכוח. יש לנו היום 70 משפחות שתמנו ועשו במקום הזה את הזיכרונות, את הסרטים, העדויות. מריאם גורצקי, ידידנו, למשל, שלח את הסרט של ישראל בשנת חייה האחרונה של אמרי. אברהם גנני, לדוגמה, ממשפחת גרטנברג, מבורסלב. כל מי שמחפש את קרוביו, משפחתו, ורוצה לדעת משהו עליהם, היכנסו. הדברים הכתובים והמצולמים שם, הם לא יסורים. אז ידידנו קומק האוטמן, לדוגמה, עצר את הידע שלו בצורה של סיפורים שהוא לא מפסיק לכתוב. ההווי, היופי, הכאב וההומור, אני ממליצה. כל מי שרוצה לחפש את משפחתו, את משפחת הוריו, רוצה לחפש ידידים או אנשים ששמעתם שישנם והיו. כמובן האתר שלנו פתוח בעברית ובאנגלית ואנחנו מקבלים פניות כל הזמן. רונית לקחה על עצמה את היוזמה והביצוע המופלאים שלנו להגיע אל הדור הראשון. המפגשים קיימו עד היום בירושלים ובבאר שבע ובחיפה וכמובן בתל אביב ובסביבה.
ואנחנו נתקלים באווירה יוצאת מן הכלל. אנחנו יושבים עם גברת אוטיליה גרינשלג באחת הפגישות, פגישה שנעשה בה על תולדות בוריס ודורוביץ', ואחד, רמי ויילר, איפה אתה? אחד החברים שלנו, פונה אל אוטיליה שמספרת על ילדותה ושואל אותה, אולי במקרה הכרת את אבא שלי? ואוטיליה מקשיבה במרחק 60 השנים האלה ואומרת, כמובן, הוא היה המדריך שלי. כולנו, אני מניחה שכולנו מתפללים שזה יקרה גם לנו. רמי, אשריך ותודה לך. מילק הוא מקור ידע שלא יסולא בפז. כל מי שמצטרף, זכר. אחת התוכניות הקרובות שלנו היא לעסוק בנושא של שימור אתרים. כולנו יודעים דורובת שהתברכה באוצרות ארכיטקטוניים שפערו את התקופה שלה והיום הולכים ונהרסים. בשנה שעברה, בסוף השנה שעברה, התבשרנו על כך שייתכן שהתחיל השיפוץ של בית הכנסת הגדול, המאורעות, על ידי אחד התורמים הנכבדים. ישנה תוכנית חינוכית במקום, אני מניחה שזה יהיה הדבר שבו אנחנו נעסוק בשנים הקרובות. ואחרון אחרון חביב, אנחנו מעודדים אתכם להיכנס לדבי הפייסבוק שלנו. זהו בעצם מגזין, אלון, שמתחדש כל הזמן והוא מרתק, מחפשים קפים לברונו שולץ. אנחנו שומעים על מישהי שכותבת, אף פעם לא ידעתי שישנם עוד אנשים שזוכרים את בוריסלב, מישהי שזוכר מאוסטרליה, וכן הלאה וכן הלאה. נשמה תעלה בן האבני. הוריה של בן התבררו בקראקו, אולם בן נולדה בשנת 1931 בדרוהוביץ', מקום מגורי משפחת הסאב. לשם הגיעה המשפחה מדי שנה לבלות את הקיץ, וכך היה גם בשנה בפרצה המלחמה. תלאות רבות עברו בין האחיה והוריה, רוג'ר בית רוטמן ומונדה קרצר, ובנתופת שרדה בלה בודדה. בשנת 1948 עלתה ארצה והתגייסה לצה"ל, הכירה ונישאה לישעיהו אבני ז"ל, גם הוא ניצול שואה, ולזוג נולדו שלושה בנים, שישה נכדים ושלושה נינים. אנו מוקירים תודה לבלה על תמיכתה המיוחדת בשימור תרבות הקהילה והנצחת זכר קורבנותיה ושורדיה. תודה. יעלה ויבוא אברהם האוטמן. אברהם נולד ב-1925 בדובה, והיותו בן שנתיים עברה משפחתו לסחוטניצה. במלחמה איבד את אחיו ואת אמו אשר נספתה בגטו בודרוהוביץ'. אביו שירת בצבא האדום ושרה. בשנת 1960 עלה אברהם לארץ עם משפחתו, עבד כמהנדס ומנהל פרויקטים, הקים בתי ספר, גני ילדים, אולמות התעמלות רבים בתל אביב, ראשון לציון, חולון ובת ים, הקים את בניין העירייה בתל אביב, את היכל הספורט וכן פרויקטים רבים בטהרן. לאברהם שני ילדים, ארבעה נכדים ושמונה נינים. אברהם הנציח בשנים האחרונות לחיי קהילתנו בשורה ארוכה של סיפורים המתפרסמים באתר הארגון. קובצי סיפוריו, לא שרתי לסחוטניצה, חוויות שזוכרים ודמויות מן השטייטל, מנציחים את חיי משפחתנו לפני השואה באופן חי, תוסס, מלא כאב והומור כאחד. אנו מוקירים תודה לאברהם על פעולתו לשימור תרבות הקהילה והנצחת זכר קורבנותיה ושורדיה. תודה. תעלה ותבוא רונית אלברין. רונית, דוקטור אדולף ארנולד, איש דרוהוביץ', שירת במלחמה בצבא האדום. הוריו, שני אחיו, אשתו ראשונה וביתו נספו. אחרי התופת הקים משפחה חדשה, ורונית נולדה למשפחה הזאת בוורשה. בשנת 1957 עלתה המשפחה לארץ. רונית עבדה שנים רבות בשירות המדינה. היא נשואה והם לשניים. רונית נרתמה לפעילות הארגון שלנו לפני כשנתיים, ומאז נטלה על עצמה שורה של תחומי אחריות, כולל מסעות השלשים, תיעוד הדור הראשון, מפגשי דורות ברחבי הארץ, שימור אתרים ושורה ארוכה של פעילויות שוטפות. רגישותה ונחישותה הם הנכס יקר לכולנו, ואנו מוקירים תודה לרונית על פעולתה לשימור תרבות הקהילה והנצחת זכר קורבנותיה וסופיה.
יעלה ויבוא אלי סטריק. אלי? אמו של אלי, ילידת דרוהוביץ' ונצר למשפחת רייך, עלתה ארצה לפני השואה יחד עם שתיים מאחיותיה. אחות נוספת שנותרה שם והוריה של האם נספו בשואה. האם נישאה כאן לצבר יליד פתח תקווה, ואלי נולד בשנת 1948. הוא עבד שנים רבות בתעשייה האווירית, ובמקביל מצא זמן וכוחות להתנדב במגן דוד אדום. לאלי שלושה ילדים וארבעה נכדים. בחודש דצמבר האחרון הגיעו לידינו כ-300 צילומים של מצבות בית העלמין הישן בדרוהוביץ'. אלי נטל על עצמו לפנח את הכתוב על המצבות, טקסטים דהויים, מחוקים וקשים לפענוח, ומקדיש לכך זמן ומרץ אין ספור. אנו מכירים תודה לאלי על פעולתו לשימור תרבות הקהילה והנצחת זכר קורבנותיה ושורדיה. אבל הנה אני כאן היום, ואני בכמה מילים רוצה לספר לכם על משהו שהפך, בלי ממש התכוונתי, לסוג של מפעל חיים. יש בארץ משהו כמו 80-90 אלף ניצולי שואה שחיים בעוני מרוד. הדבר הזה הדהים אותי אז, והחלטנו לעשות את התחקיר, והתחקיר הזה הוביל לארבעה סרטים ששינו, אני יכול להגיד היום באופן ברור, יש לנו הרבה כישלונות, אבל בסיפור הזה אנחנו הצלחנו לשנות את מצבם של ניצולי השואה, מצבם הכלכלי. אני אומר לכם, זה היה מאבק של המון שנים, שעוד לא נגמר, אבל אני חושב שביום הזיכרון הקרוב לשואה ולגבורה, אני חושב שכבר לא יהיו ניצולי שואה רעבים. אני חושב שכמעט ולא יהיו ניצולי שואה שאין להם תרופות, וזה בזכות מאבק גם שלנו, גם של הרבה אנשים אחרים, ואני נורא נורא גאה בזה, והנה אני פה היום, בערב הזה. ואני מאחל לכם חיים ארוכים וכל טוב, ותודה רבה שהקשבתי. Yeah.